האפסנאי, עד המאמן, יש לנו פה חבר'ה מצוינים שכל כך רעבים להצליח. ומה אני אגיד לך, אני פשוט מחכה, מדי שבוע אני פשוט מחכה שכבר נתפוצץ ונצא לדרך טובה. אני כל כך מאושר להוציא את המצב הזה, להוציא את הקבוצה מהמצב הזה, ובכלל לעשות פה עונה טובה, לקחת איזה תואר, אני אהיה מאושר באדם. למה זה מועדון באמת אדיר מכבי חיפה, ואני אשמח לעשות פה דברים בשמה. מכבי חיפה זה אימפריה, ואימפריה לא יכולה להיות במקום שהיא נמצאת עכשיו. אבל עוד פעם אגיד לך, אני בטוח שברגע שיבוא הניצחון או יבוא החיבור הנכון בין החבר'ה, אני בטוח שאנחנו נצא דרך חדשה ואתם תהנו מהקבוצה הזאת השנה. זה שמדברים זה משהו שזה לא אצלנו. אנחנו פה בחדר הלבשה, כל החבר'ה מגובשים ואוהבים את המאמן, אוהבים את הצוות. אתה יכול לבוא לראות אימונים שלנו, אנחנו נהנים פה מאוד. צריך שפשוט זה יגיע למשחקים, צריך שיהיה איזה פיצוץ כזה או אחר, אתה יודע, על איזה קבוצה ולצאת מהמצב. האמת שכן, כמו שאתה אומר, אני נמצא פה חודש ימים, ובאמת שאני ממש מבסוט מההתנהלות פה, מהאווירה, מהחיבור המצוין. אני רוצה להגיד לך שיש פה שחקנים ברמה גבוהה מאוד, ואני מאוד נהנה להיות פה. למה זה לא קורה עוד? אין לי את התשובה כל כך לזה. אני רק יודע שברגע שיהיה ניצחון והקבוצה תתחבר, אני בטוח שיהיה לנו הרבה מה לדבר.